נכנס לזרוק פיוך רחב יצחק בקולו אז הזרע חי עכשיו עיניים חדשות נכון כבר על גבר הגמון החולה חוגג 10 שנים מאז החלת פעולתו ואין כמו הטיש הגדול שמלווה אותנו מהשנה הראשונה כדי להעיד על ההצלחה של האתר לא רק כמקום שבאים לראות טיפורים אלא גם כמקום שבאים לשיר שירים כמקום שבאים למפגש חברתי מקום מרכזי בעמק החולה הגורים ראשונים התחילו להגיע לכאן, ואנחנו מצפים לעוד 10,000. יהיו פה יותר מ-100,000 הגורים תוך שבועיים, זו חגיגה גדולה לעם ישראל ולנו כמובן. והשנה אנחנו פותחים את שנת העשור. חוגגים עשור להקמת האגמון. מהקמת 4 מיליון מבקרים ביקרו פה במקום הזה, שלא מדבר על מיליוני הציפורים, וזה חגיגה. מה צריך יותר מזה? אגמון החולה זה ציפורים וזה נוף, אבל לא פחות, זאת גם שירה, כפי שראינו הערב, חול המועד סוכות, שעם ישראל בא בהמוניו לשיר פה, וזאת ההזדמנות לאחל לכל תושבי מדינת ישראל שאיש יושב תחת גפנו ותחת תאנתו.